פעם אחת אמר לי בזו הלשון, אין אז אס אין שוין גר שלכת איז מן זיר גרם וייטל. מה הכוונה? וכשכבר רע מאוד אז מתבטלים לגמרי. דווקא שאדם רע לו אז הוא כבר מתבטל לגמרי לקוצ'ו. איך אומר הרב? מה? שהוא משהו נכון. מה אני מתבטל עליך? יאללה, מה אתה רוצה להתבטל? נכון, אז הוא אומר כשכבר רע מאוד אז מתבטלים לקדוש ברוך הוא. שאלתי אותו איך מבטלים את עצמו והשיב מיפר מחדל סמוילו אין די אויגן אין ביטול. מה הכוונה? סוגרים את הפה והעיניים והרי זה ביטול. מה הכוונה סוגרים את הפה והעיניים? סוגרים את העיניים מהעולם הזה, מהעולם הזה, לא רואים את העולם. אתה אומר כל מה שקורה זה לעולם הבא, הכל לטובה. אז מה? כשאתה בתוך המציאות, מה קורה? כשאתה עסוק בעצמך כל הזמן, אז אתה כאילו עסוק בחוץ. זאת אומרת, טוב לי, לא טוב לי, רע לי. כשאתה אומר, אם אתה פוגע את העיניים, זה כאילו זוג של המשך, המשך לך לא רק בקטע הצדיקי, עולם הבא. ואני הולך בעולם הזה, ולא מתוך מה שקוראים בחוץ. אני חושב שזה סוגר את העיניים. סוגרים את הפה והעיניים והרי זה ביטול. זה בדיוק התורה של אלו. רגע, חכה. מזה מובא העצה. כשהבעל דבר מתקרב, מתגבר מאוד מאוד על האדם. הוא מבלבל דעתו מאוד בכמה מיני עוררים רעים. ובלבולים הרבה שקשה לו מאוד לנצחם. אז יבטל האדם עצמו לגמרי. כי כל האדם יכול לבטל עצמו לגמרי לפעמים. אתה אומר, יש לך יצר הרע, נפלת לאיזה עומק של קליפה, לא יודע מה. זהו, פה עכשיו אתה... דיינו לסתום את פי ועיניו ולסלק דעתו לגמרי את השכל, כאילו אין לו שום דעת ומחשבה כלל, רק יבטל את עצמו להשם יתברך לגמרי. אני סוגר את העיניים, הכל מהשם, זה השם, לפעמים אין מה לעשות, הוא אומר, צרות, אדם אומר, מה אני יכול לעשות? הרוב שהוא עוזר, יכול להיכנס... אבל לא בגלל שרק תשכר לגלל שתילתי של עולם הבא, אלא בגלל שכאילו, זה רק לא קשנו בעולם. זה אדם שיש לו כאב, אדם שיש לו כאב, בעולם הזה, והוא לא עוד מצליח להינצל מהצרה. מה יש לו לעשות? או לקבל את הצרה, להגיד לדשדש בצרה, או לזרוק את הגלגל מהשם, וזהו, די, לא יכול להיות, אף על פי שכואב, לפחות אתה מקבל איזה שכר. או מנקים אותי, או אני... מה יש לך? אין לך מה לעשות כבר. וככה עוד יכולים סופנים, זקנים, אללה יסתו, השם ישמור. מה יש להם לעשות? לסגור עיניים ותפר. רק השם, רק השם, רק השם, רק השם, זהו, אין לך מה. מה אתה... עוד אחד. שמעתי בשמו שאמר לעניין מה שהצדיקים הם נעים ונדים בדרך, אמר שיש נשמות נדחות שאינם יכולים להתעלות. כי אם על ידי מה שהצדיק נע ונד, כל הפסיעה שלו מעלה נשמות נדחות שלא יכולים לנפלו לב. ויש צדיק שאינו רוצה להיות נע ונד בדרך, אף על פי כן הוא נע ונד בביתו, הוא יכול להיות יותר גדול, הוא יכול מהבית כבר לכוון. היינו מה שהוא הולך ענה וענה בביתו, וזהו גם בחינת נע ונד. חזק וברוך.